كرة بالخطأ، أربعة هلالية، خطأ فادح في دفاع النصر. شوف زي كوريلو، שוב קריסטיאנו רונלדו ואל נאסר מסיימים ערב של משחק על תואר בדמעות. הפעם, אחרי הפסד בגמר הסופרקאפ הסעודי לאל הילאל, אותה מעולם לא ניצח במשחק רשמי. אל הילאל, בטל לכאס סופר, מן קלבי מדינת יבהה. Cristiano, now that you're finally here, tell us, what do you hope to achieve in Saudi Arabia? Well, what I expect to achieve, it's to make people happy, to enjoy myself. אחרי קריירה עשירה ביבשת אירופה, הפורטוגלי הגיע למפרץ כדי ליהנות מאקורד הסיום שלו ככוכב כדורגל בשוק חדש ונוצץ. לאכזבתו, בערב הסעודית הוא מצא את עצמו מפסיד. והרבה. גריב של אל-ארדיה לרונלדו! אל-ארדה אל-מרדי מעל וחדה, מש מכתובה לק יא רונלדו! I expect to win something this year, but we didn't. But next year I'm really positive and confident that things will change. وينتظر الاتحاد او الهلال الا اذا كان اوتافيو. خلاص انتهت المباراه. رونالدو شيدا بمشخ السنين ليوت امنيق اشرايت مولافيرا لو نيما كلبي خبيراب للكبوصه واخر شيء ناصر صفقه شعر رفيعي بדרך لافسد سيمن للشحكانين الاخرين שהم يشنين بعميده. לטקס המדליות הוא לא טרח לעלות, ובאל הילאל היריבה הקצו בענפיים דמיון לא מקרי לענפה של לאו מסי מגמר המונדיאל האחרון. התואר היחיד שרונלדו לא השיג. כשהוא נושק לגיל 40, רונלדו הוא המשתכר הבכיר בעולם הכדורגל עם שכר של למעלה מ-200 מיליון דולר לעונה. אבל אחרי יותר משנתיים וחצי ללא תואר רשמי בערב הסעודית, גם שם החלו לטעות אם הוא מספק את הסחורה. I like when the people doubt about me. I had last year a little bit difficult journey, but I'm glad that things happened because make me feel more strong. למרות שלא זכה בתארים, הכוכב הפורטוגלי אף פעם לא הפסיק לכבוש ולשבור שיאים אישיים. הוא יפתח את עונתו ה-23 כשהוא רחוק 3 כיבושים מהגעה ל-900 שערים בקריירה. פרישה ממש לא על הפרק. יכול להיות שהוא פשוט מחכה להנפה האחרונה. I will carry on. The moment when I finish, I don't know, to be honest. But of course, will be soon. Soon, I mean 10 years more, but I'm joking.